יוצאת יחידת 8200, אני באה מעולמות ההייטק. היה לי די ברור שאני הולכת ללמוד משהו שקשור למקצועות הטכנולוגיים. הקשר שלי לטכנולוגיה התחיל כבר בתיכון. בצבא התעוררה בי התשוקה לשלב את עולמות הטכנולוגיה והניהול, והחלטתי ללמוד הנדסת תעשייה וניהול. חיפשתי ללמוד במקום שמשלב מספר דברים. מרצים מצוינים בעלי ניסיון בתעשייה, רמת לימודים גבוהה, ובעיקר את האפשרות ללמוד במסגרת גמישה, כדי שאוכל לשלב עבודה בתחום ולצבור ניסיון כסטודנט. אותו משלב תיאוריה וקורסים מעשיים שכוללים שימוש באותן טכנולוגיות שמשתמשים בהן בתעשייה. בפרויקטי הגמר מתקיימים שיתופי פעולה עם ארגונים מובילים בתחום, כמו תעשיות ביטחוניות וחברות הייטק. אני עובד היום כבר שנה וחצי כמנהל פרויקט בתעשייה האווירית. אין לי ספק של-HIT יש חלק גדול בכך. אני זוכרת שנתקלתי בתואר הזה והרגשתי שהוא מספיק מגוון ומספיק עשיר בקורסים ובתכנים שאפשרו לי באמת להבין לאיזה כיוון אני הולכת ומה באמת נכון עבור עצמי. בנוסף, היה לי חשוב גם למצוא מקום שבו אני אוכל לשלב את העבודה שלי ובמקביל ללמוד. חשוב להם החדשנות, חשוב להם להשפיע, הם רוצים להיות המובילים בשוק. ובאמת, בפועל, כל מרצה שלימד אותנו הביא דוגמאות מחברות קיימות, מחברות שהן מובילות ומתקדמות באותה תקופה. החומר התיאורטי התחבר לנו לדברים מעשיים שקורים בשטח. HIT יש לו חלק מאוד ניכר ממי שאני היום, מבחינת התעסוקה שלי, הדברים שאני אוהבת, התחביבים שלי גם מחוץ לעבודה. אני אישית התמחיתי במערכות מידע, ובאמת הידע שרכשתי עזר לי ככה לנהל שיח מאוד פורה, מאוד עשיר, מאוד ישיר עם הקולגות שלי. ובתור מנהלת מוצר שאני היום, אני חושבת שהכלים שרכשתי ב-HIT זה הכלים הכי טובים שיכולתי לקבל כדי באמת להיות מובילה בתחום שלי וגם להוביל את החברה שאני עובדת בה.